התמונות האלימות ממירון הגיעו ואיתם החלחלה והשאלה מה לעזאזל נסגר איתנו. אני כמובן העליתי אצלי בדף האינסטגרם ומיד הגיעו תגובות של המזועזעים והנגלים, וגם אלה ששואלים, אבל למה הם עלו להר? היו את אלה שהסבירו לי שהם לא נשמעו לכוחות הביטחון, שזה לא ונשמרתם לנפשותיכם, אחרי שזהירו לא לעלות, שמסכנים את הכוחות, שמפריעים לכוחות, שמבזבזים לכוחות את הכוחות. הכל נכון, הכל אמת, הכל שווה התבוננות. מזמין לבירור גם את המיעוט הקטנטן הזה שאכן עלה לצד המאות אלפים שכן נשמעו להוראות. היו את אלה שהחליטו לצפצף ובכל זאת עלו. אבל שום דבר, כלום מוחלט, לא כוכבית קטנה פה ולא הסבר נהדר שם, יכולים להיות תירוץ למראה הזה של קשיש בן 85, שצועד כנראה החוצה מהציון, בקצב שלא מתאים לאיש כוחות הביטחון שמאחוריו, שפשוט מורח אותו על הרצפה, מצטערת, אין לזה שום הצדקה. הוא הולך לאט מדי, תפוס אותו ביד, תעזור לו, הוא היה עם הגב אליך, צועד, ההתחה האלימה והברוטלית הזו לרצפה, הייתה מנותקת מכל קשר או הצדקה. ההסבר היחידי שהצלחתי להוציא מהסרטון הזה הוא כמובן התובנה שאולי שוב מדובר פה בתיוב עמוק לשחור לבן, לציצית, לשטריימל והזקן, וזה עוד פה, בארץ הקודש. גורם לי לחשוב איך נבוא בטענות לעולם על האנטישמיות הגואה ובאה בגלים, על המשקופים שמורידים מהם את המזוזה, על הכיפות שנכנסות לכיסים. אם פה, בארץ שלנו, מחטיפים ככה ליהודים שנראים יהודים, וזה תמיד בסוף להסתכל פנימה, אלינו. העולם הוא מראה, ואנחנו, איך היהודים, צריכים לעשות את הכישורים. אם אנחנו לא מצליחים לאהוב את עצמנו פה, אין סיבה שבחוץ, סליחה, יצליחו אחרים.